אני דיני סחרוף. לפני 3 שנים שירתתי כקצין ולוחם בחברון. שברתי שתיקה וסיפרתי על מכות וברכיות שנתתי לפלסטיני בזמן שהתנגד למעצר. אבל עכשיו, במסגרת חקירת ראווה, הפרקליטות הכריזה שאני שקרן. שום האשמה פוליטית לא תוכל להסתיר את האמת. תגידו, למה אתם חושבים שהפרקליטות לא לקחה את העדות של ראובן, הקשר מ"פ שעמד ממש לידי בזמן שנתתי לפלסטיני ברכיות? אולי זה בגלל שזה לא התאים למסקנה שהפרקליטות ידעה שהילד שקד רוצה לקבל. בואו רגע ותקשיבו אתם למה שיש לראובן לספר. I served with Dean in Hebron. During that time, I was the קשר מ"פ, and I remember witnessing the situation that Dean has described. We did arrest a male individual, and Dean did knee that individual in order to arrest him. Those are facts. This is not a lie. על הגב שלי, הפרקליטות מנסה לשרת את הילד שקד. ולהשתיק ביקורת על הכיבוש. ממשלת הימין מפחדת מהאמת ובצדק. כי אם אני לוקח אחריות על האלימות שלי, הם יצטרכו לקחת אחריות על זה שהם שולחים אותנו לשרת בשטחים. שלחתם אותי לשטחים, ועכשיו אתם רוצים להשתיק אותי? זה לא יקרה. כל עוד יש כיבוש, יהיו חיילים ששוברים שתיקה. אני יודע מה עשיתי, ושום קמפיין פוליטי לא יוכל לשנות את זה. הידיים האלה דפקו מכות לפלסטינים בשטחים. אני לא גאה בזה. אבל אני גם לא אתן לכם להסתיר את המציאות. אני לא מפחד מהאמת. אני קורא לפרקליטות ולממשלה, בואו נלך לבית המשפט. מה אתם אומרים? אתם באים או שאתם פחדנים?